שלום, אני אבא קריר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. הקיץ הגיע. הגיע הזמן לספשייל קיץ. היום בספשייל הקיץ אני אעשה סרטון מיוחד שבו אני אוכל מדוזה. שימו לב, אני אבא קריר עומד לאכול עכשיו מול המצלמה, מדוזה. אני עומד לאכול מדוזה. שימו לב. זהו, אכלתי מדוזה. בעצם שתיתי כוס מים. אבל ממה עשויה מדוזה? 98% מים. זאת אומרת שאכלתי עכשיו 98% מדוזה. קיץ שמח לכולם!